אל תחשוב שליצנות צריכה להיות צחוק. לא, ליצנות הוא גם אומר דברים שכביכול נראים, וזה ליצנות. מה, נראה לך? באמת, שבאמת רבי שמעון בר חי אחרי המתים? נו, באמת. מה אתה חושב, מה זה? ליצנות. לוקחת רבי שמעון בר חי, נראה לך. תגיד לי, על מי אתה מדבר? על חבר שלך, על דוד שלך, על סבא? תגיד, אתה יודע מה אתה מדבר? אתה יודע על מי אתה מדבר? לוקחים גדולי העולם, מה העניין? עצם העובדה רבותיי שלקחו את הדבר הרציני הזה שקוראים לו בורא עולם, את התורה שקוראים לה תורת משה אמת, את חכמי ישראל שהם נקראים ויהיו מלעיבים במלאכי האלוהים, ועושים מהם כאילו חברים שלנו, חברותא כלפי שמיא, כבר הליצנות נכנסה לך בבטן. ראית שעשו חרצופים מגדול דור, זה כבר נתן לך קרירות. אנשים שכולם אומרים, זה לא עושה לי כלום. דעו לכם רבותיי, מי שרואה את הדברים האלה, העונש שלו גדול מאוד. אבל אני לא עשיתי את זה. זה שאתה רואה את זה, אתה שותף לליצנות הזאת. אני שואל אתכם שאלה, אם לא יהיה רייטינג, אין להם למי להראות? מי נותן להם את הכוח להראות? אתה רואה? אתה הצופה? אתה זה שיושב בבית ורואה את הסרטים שלהם, את זה שלהם? אתה נותן להם את הכוח. ברגע שלא יהיה להם צפיות, אין להם למי למכור. אם אין למי למכור, אין מוכר. אם אין, יש קונה, יש מוכר. אם אין מוכר, אין קונה. ראיתם פעם אחד מוכר ברחוב, שעבור השבועיים ואף אחד לא קונה, הוא ממשיך לבוא? רק אם יש לו קש בתוך המוח שלו. הוא יודע, גמרנו, יש לי מי למכור, הביתה, להתראות, סוגרים את הבסטה. מי נותן להם את הכוח? אנחנו. ליצני הדור. ליצני הדור. ועל יעקב אבינו נאמר, תיתן אמת ליעקב.